שלום, מה שלומכם? היום אני רוצה לדבר על המכחול, על המכשיר שהוא משמש לי כמכחול בכמעט כל מה שאני בונה, ואני מדבר על הג'יגסו. אז אני מחזיק כאן את אחד הג'יגסוים שלי, יש לי שניים, וזה ג'יגסו שהוא די מקצועי, פועל ועושה רעש. מכשיר באמת עם יכולות יוצאות דופן. מה הרעיון שלו? יש לו כאן להב, והלהב הזה יש כאן מנוע די עוצמתי, שאם תמסורת מסוימת גורם ללהב ללכת בכיוון אחד ובכיוון שני במהירות, ואפשר עם הלהב הזה ללכת ולנסר דברים בצורות שונות. אפשר לסובב בזמן שמנסרים את המכשיר ולהגיע לכל מיני צורות. אני אתן כאן דוגמה לאחת העבודות האחרונות שעשיתי עם הג'יגסו. אם אנחנו רואים את הדינוזאור הזה, הוא עשוי מ... לא זוכר, משהו כמו 40 ומשהו חלקים או 30 ומשהו חלקים, אבל כל החלקים שלו, כל מה שאתם רואים כאן, כל הצורות האלה של האצבעות של הידיים והשיניים שלו והחוליות של הגב והחוליות של החזה והתפרים שיש לו על הרגליים, כל הדברים האלה ציירתי על דיקט ב... עובי של 10 מילימטר, והכל מוסר עם הג'יגסו. וזה רק בשביל להראות לכם שאפשר לעשות דברים כאלה גם באופן ידני, לא חייבים מכונות לייזר לחיתוך של הדברים האלה, אפשר להגיע לדיוקים די מפתיעים. גם את העבודה כאן למעלה, את האיש הזה, גם רוב החלקים שלו, אם כי זה קצת יותר פשוט, מוסרו עם ג'יגסו, והמכשיר הזה הוא באמת מופלא. אז נתחיל בשם שלו, ג'יגסו, ג'יג וסו, שזה מסור, ולא כמו שקרוי לפעמים במקומותינו ג'קסון. זה לא ג'קסון. מאיפה זה מתחיל המכשיר הזה? המכשיר הזה הומצא לפני 65 שנה בערך על ידי בחור בשם אלברט קאופמן, שהוא נדלק על הרעיון של מכונת תפירה, ואמר למה שבמקום המחט שעולה ויורדת במכונת תפירה לא נחליף את זה בלהב של מסור. וזה היה הניסיון הראשון שלו, וב-1947 ייצרו פעם ראשונה מכשיר שניתן להחזיק ביד עם להב נע, ומאז הג'יגסו עשה מהפכה. באמת, אני חושב שזה הכלי, אני לא יודע להגיד לכם מברגה או זה, אבל אלה שני הכלים, מברגה וג'יגסו, חייבים להיות לכל מי שרוצה להתחיל לבנות משהו. אז זה הסיפור. גם בג'יגסוינג, כמו בכל כלי עבודה אחרים, יש רמות שונות של מחיר ורמות שונות של שימוש. יש מקצועיים שהמחירים שלהם גבוהים מאוד, וגם יש למתחילים שהמחירים שלהם נעים במאות שקלים בודדות, והם באמת שווים לכל כיס. אני חייב לומר שהתנסיתי בשני הרמות של המכשירים האלה, ואפשר להגיע עם שניהם להישגים גדולים. שוב, אני אומר, את הדינוזאור חתכתי עם מכשיר חובבים, ודברים אחרים שעשיתי, טלסקופים ודברים כאלה, עשיתי עם הג'יגסו הגדול הזה, שהוא יותר מקצועי. אז זה רק בשביל לספר באמת שהכלי הזה הוא must. אני רוצה עוד לפרט, ואני אראה את זה בסרטי וידאו, סרטוני וידאו קצרים שיעלו על הדיבור שלי בהמשך, שבניתי לג'יגסו מין כאן כזה שמחזיק אותו במהופך בצורה כזאת, וכאן באה הפלטה, אתם תראו את זה תכף בסרטון, וזה מאפשר לי בעצם לגרום לכך שהג'יגסו יהיה במקום קבוע, והעץ שאני רוצה לאבד אותו ולנסר אותו, רק אותו אני מניע. וזה מאפשר להגיע לאפשרויות מאוד מאוד מרשימות ומאוד מאוד מדויקות. לכאן הזה שבניתי, בניתי עוד תוספי שמאפשרים לחיתוך ישר בכיוון אחד, או חיתוך לאורך קו ישר, שזה מאפשר לי לעשות קורות מאוד מדויקות, ואפילו פטנט מאוד נחמד שמאפשר לי לנסר עיגולים מאוד מדויקים. כך ש... ואת הסרטוטים לזה אני אצרף באחד הכישורים, תוכלו להוריד את זה מה3D warehouse, עם מי שרצה לבנות דברים כאלה. על המתקן הזה חיברתי ג'יגסו חובבים, פשוט וזול, והוא עושה את העבודה נפלא. אז באמת, אני חושב שזה כלי מדהים, ואפשר לעשות עם זה באמת דברים יפים, ומי שמכם חושב להתחיל לבנות דברים בבית, אז שוב, אני לא יודע להגיד אם מברגה
או ג'יקסו, זה שני הדברים הראשונים שצריך לחשוב איך לרכוש אותם. על מברגה אני אעשה סרט אחר, וזהו, תודה רבה שהזנתם, ואני מקווה לראות עבודות יפות שלכם. תודה, ביי ביי.